טוב, אנחנו במעשה מהשיבה בטלרס, בבטלר הראשון העיוור, רבנו מספר על הבטלר העיוור, כי בתחילו לזכור החסדים שעשה עם השם יתברך בהיותם ביער, והיו בוכים והם מתגעגעים מאוד, איך לוקחים לכאן את הבטלר הראשון שהביא לנו לחם ביער. ותכף ומיד, בתוך שהם מתגעגעים מאוד אחרי הבטלר העיוור, ענה ואמר, הנה באתי אצלכם על החתונה, ואני נותן לכם מתנה לדרשה שקוראים דרוש גישן, כשתהיו זקנים כמוני, כי בתחילה ברכתי אתכם בזה, ועכשיו אני נותן לכם זאת במתנה גמורה לדרשה שתחיו חיים ארוכים כמוני. אז עכשיו הבטלר העיוור נותן להם גם להיות זקנים כמוהו, וגם שיזכו לחיים ארוכים כמוהו. נראה מה העניין, מה ההבדל בין זקנים לחיים ארוכים, בעזרת השם. כן? ואתם סבורים שאני עיוור? אז הוא אומר להם, לחתן ולכלה, אתם חושבים שאני עיוור? אין אני עיוור כלל, רק שכל זמן העולם כולו אינו עולה אצלי כהרף עין. על כן נדמה כי עיוור, כי אין לו שום הסתכלות כלל על העולם. דיברנו על כך שהזמן של העולם מתחילת הבריאה ועד התיקון, שהוא בעצם יוצא לנו אשליה כאילו יש פה עוד משהו נוסף חוץ מאחדותו יתברך, לעתיד נאמר ונשגב השם לבדו. עכשיו המצב הזה הוא כבר נמצא שם, כי הוא לא רואה את כל זמן העולם לא עולה אצלו כהרף עין. אז באיזה מצב הוא נמצא בבטלר העיוור? נמצא במצב הזה של ונשגב השם לבדו, כמו שהיה קודם הבריאה וכמו שיהיה לעתיד. כמו, כן, אז הוא כבר נמצא שם. כן, ועל כן אני שייך אצלו הסתכלות וראייה בזה העולם כלל. ואומר להם, ואני זקן מאוד ועדיין אני יניק לגמרי, היינו יונג. אני זקן מאוד ואני תינוק, כן, צעיר, ולא התחלתי עדיין לחיות כלל. לא רק שהוא אומר שהוא זקן, הוא גם אומר, אבל עדיין לא התחלתי לחיות כלל. דיברנו על זה בשעתו, שרבנו, זה אומר בשיחות הר"ן, זה מובא, שפעם רבי נתן נכנס אליו ושאל אותו, יותר נכון, רבנו פנה לרבי נתן, נקריא לכם את השיחה. הנה, שיחה קופטונטט. פעם אחת, אחר שבועות, בקהילת זסלה, אמר לפניי בדרך קובלנה. רבי נתן מספר שרבנו קבע ללפניו ושאל אותו, איך זוכים להיות יהודי? דיברנו על זה. והייתי משתומם מאוד לפניו על זה, כפי מה שהייתי יודע מגדולתו ועבודתו מכבר אשר אי אפשר לשער במוח כלל, ועדיין נדמה בעיניו שלא התחיל כלל. רבנו שאל אותו, הגיע לכלו מעלות ומדרגות, והוא שאל אותו, איך זוכים להיות יהודי? והוא שאל אותו בשיא הרצינות, כאילו מדובר באחד שלא אין לו מושג איך מתחילים את הדרך. ענה ואמר, הלא בעת שהייתי יוגע בשביל עבודת השם. אז רבנו הסביר לרבי נתן, בזמן שהתייגעתי בשביל עבודת השם לא עלה על דעתי שאזכה לזה, ולא הייתי יודע כלל ממה שאני יודע עכשיו, וכי עלה על דעתי לחשוף ולהתגעגע לדע מה שאני יודע עכשיו. כלומר, את המדרגה שאליה הגעתי בכלל לא הכרתי אותה. הוא לא יודע שיש כזו מדרגה. כן. ועכשיו שהגעתי אליה, זה נתן לו להבין מי, כי לא הייתי יודע כלל שום מציאות וידיעה מהשגה הזו לחשוב ולהתגעגע אליה. אם כן, גם עכשיו מי יודע מה יש עוד להשיג ומה שאוכל לזכות עוד. שעמד. זאת אומרת, הזקן זה נקרא, זה קנה חוכמה, אומרים חז"ל, ועיקר החוכמה זה להכיר אותו יתברך, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, אז כן וידוע אותי. כן, שלום לך. כן, אז עיקר מה שאדם יכול להתפאר שהוא זכה לזקנה דקדושה, זה לדעת את השם, להכיר אותו יתברך. זה עיקר הזקנה. עכשיו, כל פעם שרבנו זכה להשיג את גדולת השם, זה נתן לו להבין שמה? לא התחלתי לחיות. מי יודע מה יש להשיג? השם יתברך הרי זה אין סוף. אז הזקן והיניק, זה הולך ביחד. זה לא איזה שתי השגות נפרדות. כן? אז כל הכרה חדשה נתנה לו להבין שעוד לא התחיל לחיות. דיברנו על זה. בכל אופן, אז הוא אומר, ואני זכר, אני רוצה להמשיך את הסיפור, לקרוב אחר כך נדבר כמה עניינים חשובים בעזרת השם. הוא אומר, ואני זכר, מה ועדיין יעניק לגמרי, גם היינו יוג ולא התחלתי עדיין לחיות כלל, ואף על פי כן אני זכר מאוד. ולא אני בעצמי אומר זאת, לא רק אני אומר את זה בעצמי, רק שיש לי הסכמה על זה מהנשר הגדול.
מי זה הנשר הגדול? נדבר על זה בזאת השם. לא, אז ספר לכם מה עשה. כל זה דברי עבר הנן. כי פעם אחת הלכו אנשים בספינות הרבה על הים, ובא רוח שערה ושיבר את הספינות, ואנשים ניצלו ובאו אל מגדל אחד ועלו אל המגדל. דיברנו על המגדל? עדיין לא דיברנו על המגדל. טוב, ומצאו שם כל המאכלים ומשקאות ומלבושים וכל מה שצריכים, והיה שם כל טוב וכל התענוגים שבעולם. הכל היה שם במגדל הזה. ענו ואמרו שכל אחד יספר מעשה ישנה, מה שהוא זוכר מזיכרון הראשון. עכשיו אמרו, כל אחד יספר מה הוא זוכר מהזיכרון הראשון, זאת אומרת, היינו מה שהוא זוכר מעת שהתחיל אצלו הזיכרון. והיו שם זקנים ונערים, והיו מכבדים את הזקן הגדול שביניהם שיספר בתחילה. ענה ואמר, מה אספר לכם? אני זוכר גם כשחתכו את התפוח מן הענף. ולא ידע שום אחד מה הוא אומר, אך היו שם חכמים ואמרו, בוודאי זאת היא מעשה ישנה מאוד. וכיבלו את השני שיספר, ענה השני שלא היה זקן כמו הראשון, הוא יותר צעיר ממנו, זאת היא מעשה ישנה? זה מה שזה בלשון תימה, זאת המעשה אני זוכר גם כן, אבל אני זוכר גם כן כשהיה הנר דולק. ענו ואמרו, זאת היא מעשה ישנה ביותר מהראשונה, והיה פלא אצלם שזה השני שהוא יעניק מהראשון וזוכר מעשה ישנה יותר מהראשון, וכיבדו את השלישי שיספר. ענו אמר השלישי שהעניק יותר, אני זוכר גם שהתחיל בניין הפרי, דהיינו כשהתחיל להתרקם הפרי. ענו ואמרו, זאת היא מעשה ישנה ביותר. ענה הרביעי שהעניק עוד יותר, בהמשך הוא יסביר לנו מה זה בא לסמל כל הדברים האלה, כן? ענה הרביעי שהיה יניק עוד יותר, אני זוכר גם כשהוליכו הגרעין לנטוע הפרי. ענה החמישי שהיה יניק עוד יותר, אני זוכר גם החכמים שהם היו חושבים ממצאים את הגרעין. ענה השישי וכולי שהוא זוכר גם את הטעם של הפרי קודם שנכנס הטעם בתוך הפרי. ענה השביעי ואמר שהוא זוכר גם את הריח של הפרי קודם שנכנס לפרי. ענה השמיני ואמר שהוא זוכר גם את המראה של הפרי קודם שנכנס לפרי. ואני, עכשיו יש לנו פה שמונה זקנים שכל אחד זוכר יותר מהשני. ואני, היינו זה הבטלר העיוור שמספר כל זה, הייתי אז תינוק לגמרי, והייתי גם כן שם, ועניתי ואמרתי להם, אני זוכר כל אלו המעשיות, ואני זוכר לאו כלום. מה זה ואני זוכר לאו כלום? הוא זוכר שהיה מצב עין גמור, הוא זוכר את הלאו כלום. זה זיכרון, הוא נכון גדיין גורניש ביידיש, כן? אבל הוא זוכר את המציאות שהייתה עוד לפני שהתחיל הכל, כן? כן? ענו ואמרו, זאת היא מעשה ישנה מאוד, יותר מכולם. והיה חידוש גדול אצלם שהתינוק זוכר יותר מכולם. טוב, בתוך כך בא נשר גדול ודפק על המגדל ואמר להם, חידלו עוד מלהיות עניים, שובו אל האוצרות שלכם, והיו משתמשים באוצרות שלכם. ואמר להם שיצאו מן המגדל כדרך זקנותם, שכל מי שזקן יותר יצא תחילה וכו'. מה זה כל הסמנים האלו? זה אנחנו נראה בזאת שבהמשך הסיפור. מי זה הנשר הגדול הזה שבא ודופק על המגדל? ומה זה המגדל? כן? שבו הם נמצאים. ולמה הוא אומר להם, חידלו עוד מלהיות עניים ושובו אל האוצרות שלכם, והם משתמשים באוצרות שלכם, למה יש פה, כן? אז בעזרת השם, בואו נראה מה מסמל. קודם כל, נשר כידוע מסמל התחדשות, הנשר מסמל רחמים, כמו שאנחנו נראה, כן? בתהילים קוף ג' כתוב, המסביע בטוב ודייך, תתחדש כנשר נוראיכם. יש לנו פה שלושה דברים, תתחדש, התחדשות, נשר ונוראיכם, שזה נאורים, כן? אומר רש"י, אז רש"י מסביע את כל שלושת המושגים. תתחדש כנשר נוראיכם, כנשר הזה שמחדש כנפיו ונוצא משנה לשנה, אז התתחדש זה על עניין ההתחדשות, שהנשר בעצם הנוצות שלו מתחדשות כל שנה ושנה.
ולכן רש"י מסביר לנו גם את המילה חדש וגם את המילה נשר בתוך הפירוש הזה, זה מובלע בפירוש, כי נשר זה על שם שהוא נשיר את הנוצה שלו, נשרים לו הנוצות, לכן נשמו נשר, לכן נשרים הנוצות, וכל שנה גודלים לו נוצות חדשות, אז לכן הוא מסמל את ההתחדשות. ויש מדרש אגדה על מי נשר שכשמזכיר חוזר לנערותו. רש"י פה מסביר לנו את המילה נעורייכי, כן? שהנשר הזה כשמזכיר שהוא נהיה זקן, אנחנו נראה איזה נשר זה, כן? הוא חוזר להיות נער, מה? אוף החול, כן. הוא חוזר חזרה, אז יש פה, הוא גם זקן והוא גם יניק, אז הוא כל הזמן מתחיל מחדש. אנחנו נראה בעזרת השם בהמשך של כמה מאמרי חז"ל לעניין הזה. אז זה רש"י אומר על הפסוק תתחדש כנשר נעורייכי. אבן עזרא אומר ויש אומרים כי הנשר כל מה שיגדל ויבוא בימים תגדל עוצמתו. בדרך כלל אצל כל הבעלי חיים, כמה שהוא מזקין, הוא נהיה יותר חלש. מה? שלושה. הנשר, כמה שהוא מזקין, הוא נהיה חזק יותר. כמובן שלפי המהר"ן מפראג, אז זה מטאפורה, מה שנקרא, זה בא לסמל. כן, אבל יש פה עניין של, אנחנו בעזרת השם נראה, כן, נראה מה זה בא לסמל לנו. הכלי יקר אומר, הרי הפסוק שקודם לזה, זה הסולח לכל עווניכי, כן? ואז בנימה בהמשך, תתחדש כנשר נעורייכי. אז אומר הכלי יקר על דברים, פרק למדבט, אומר כך, כל בעל תשובה דומה כאילו נולד באותו יום. למה? כמו שכתוב, הסולח לכל עווניכי, שזה עניין של תשובה, וסמיך תתחדש כנשר נעורייכי. לכן, אם זה סמוך, יש לנו כלל גדול, סמוכים לעד לעולם. כן? זאת אומרת, אם יש פסוקים סמוכים, זאת אומרת, שזה וזה, זה קשור לזה, אחד קשור לשני. זאת אומרת, יש קשר בין הדברים. אז הבעל תשובה, אז נחשב כאילו נולד באותו יום. נולד מחדש, זה בדרך אגב, כן. הגמרא בסנהדרין, אני רוצה לקרוא לכם את הפירוש של התורת חיים על סנהדרין, אבל לפני כן נקרא את המדרש. מובא בסנהדרין, דף צדיק א' עמוד א', תנא דבאליהו, צדיקים שעתיד הקדוש ברוך הוא לאחיותן, אינן חוזרים לעפרן, שנאמר, והיה הנשאר בציון והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו, כל הכתוב לחיים בירושלים. מה הקדוש לעולם קיים? אף הם לעולם קיימים. זאת אומרת, קדוש יאמר לו, אז כמו שקדוש יתקיים לעולם, כך הם יתקיימו לעולם. ואם תאמר, אותן שנים שעתיד הקדוש ברוך הוא לחדש בעין את עולמו, שנאמר, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, צדיקים, מה היינו עושים? מה היה איתם? משה מיה לבדו, מה היינו עושים? תרץ, הקדוש ברוך הוא עושה להם כנפיים כנשרים ושוטים על פני המים, שנאמר, כן לא נראה באמיר ארץ במות הרים בלב ימים. לא נראה. ושמה תאמר, יש להם צער. עכשיו, הם צריכים כל הזמן לעוף, כן? הכל מים, אז מה? תלמוד לומר, וקובע השם יחליפו כוח, יעלו איבר כנשרים, ירוצו ולא יגעו, ילכו ולא יעפו. התורת חיים אומר פה פירוש נפלא על המדרש הזה, אומר כך, ונראה דנשר דאך קרא, מה שנאמר, יעלו איבר כנשרים, זה לא סתם נשר, זה סוג מסוים של נשר. עוף הוא ששמו חול, שלא אכל מן העץ והוא חי לעולם. העוף הזה לא אכל מעץ הדעת והעוף הזה חי לעולם.
שמתחדש עצמו וחוזר ומגדל איבר כל אלף שנה. כל אלף שנה הוא מחדש את עצמו. והוא נקרא נשר, שנאמר, תתחדש כנשר נעורייכי. כדאיתא, ואחי איתא בבראשית רבה, וכך מובא במדרש רבה בראשית, רבי יהודה ורבי שמעון אומר, אלף שנים חי. הנשר הזה חי אלף שנים. לסוף אלף שנים, גופו קלה, וכנפיו מתמרטין, ומשתייר בו כביצה, נשאר בו כגודל של ביצה, וחוזר ומגדל איברים. אז הנשר הזה בעצם, הוא חי לנצח. כל אלף שנה הוא חוזר מההתחלה, כן? שזה גם כן זקן מאוד, ויניק, ועדיין לא התחלתי לחיות, כמו שאמרנו. זה הולך ביחד. אבל אחר מתעיפים לעוף, מה? באמצע הימים. או. אחר מתעיפים. אז הוא מסביר ש... ואחי פירושו, אז הוא ממשיך ואומר. ואם תאמר אלף שנים וכולי צדיקים, מה הם עושים? זה צדיקים שעתיד לאחיותן, בעלי גופות הן. הם יהיו בעלי גוף. ובגוף, כן? ולכאורה נראה לי אי אפשר להם להתקיים מפני שני דברים. אחד, זה בעל גוף אינו יכול לעמוד באוויר. בעל גוף לא יכול לעמוד באוויר, הוא צריך... גם אם יש לו כנפיים, בסוף הוא מתעייף. כן? בסופו של דבר הוא יצטרך לנוח. הוא לא יכול לעמוד באוויר לעולם. ועוד, לכל דבר נברא צריך מזון. ואפילו נשמות ומלאכי השרת נהנים וניזונים מזיו השכינה שמדבקים בה. וצדיקים העתידים, כיוון שיש להם גופות, הרי אין גשם מדבק ברוחני, או במה ניזונים. הוא שואל פה שתי שאלות, איך הם יכולים לעמוד מבלי להתעייף, לאופן בלי להתעייף, ואיך, ואיזה מזון? השאלה היא לא על הנשרים, כאילו. מה? השאלה היא לא על הנשרים, השאלה. לא, השאלה על הצדיקים שהוא מגדל להם כנפיים כנשרים. אז הוא קודם כל אומר, זה לא סתם נשרים, אלא זה הנשר הזה שהוא כמו העוף החול. וכאמר, הקדוש ברוך הוא עושה להם כנפיים לשוט בהן באוויר, ומשם דה כנפיים אינם אלא לפי שעה. הרי כנפיים מסוגלים לתת לו רק לפרק זמן מסוים, יכול לעוף איתם, או פחות, ואחר כך תש כוחן, מחמת עייפות, וצריכים לנוח. לכך כאמר כנשרים, פירוש ככנפי נשר ששמו חול, שאחר שתש כוחן חוזרים ומתחדשים כל אלף שנה. זאת אומרת, זה לא סתם כנפיים כמו שאר ציפורים או כמו שאר נשרים, אלא כמו הנשר הזה שהוא מתחדש, אז הם לעולם לא מתעייפים. כך כנפי הצדיקים יחליפו והתחדשו כוח בכל עת תמיד, ולא יגעו ולא יעפו ולא יצטרכו לנוח. בקיצור, אז כמו שאמרנו, כמובן שזה לפי המהר"ל ועוד, הכוונה שזה בא לסמן, מטאפורה מה שנקרא, זה משל, כן? שבעצם הצדיקים כל הזמן מתחדשים ומגלים עכשיו סוג, מגלים רובד חדש של רחמים, מגלים, כן? אז הוא לא, אז הוא רק מתעצם, כן? הוא כל הזמן מתעצם. אז זה סובל את כל הפירושים האלו שקראנו עד עכשיו. יש פסוק ביחזקאל, פרק י"ז, אז אומר כך, ויהי דבר השם אליי לאמור, בן אדם, חוט חידה ומשול משל אל בית ישראל. ואמרת, כה אמר השם אלוקים, הנשר הגדול, גדול על כנפיים, ערך העבר, שיש לו כנפיים ארוכות. יש פה גם נשר גדול, וגם ערך העבר יש לו כנפיים ארוכות, שזה בא לסמל את עניין האריכות ימים שדיברנו עליה קודם, כן? אריכות אפיים. אנחנו נראה שהוא גם זקן מאוד, עבד לעיוור, והוא גם, יש לו חיים ארוכים. מלא נוצה, הנוצה, אשר לא הרקמה. זאת אומרת, הנוצות שלו הן נוצות ססגוניות, לא סתם נוצות בצבע אחיד. בא אל הלבנון, ויקח את צמרת הארז, זה ביחזקאל, כן? טוב. ראיתי בתיקוני הזוהר, דף עין עמוד בית, זה אומר, תיקוני הזוהר כך. העיר חולה דיו ליבה. הוא מדבר פה על השכינה, שהשכינה, שזה בגדול, זה הכוונה ל... קודם כל, זה הכוונה לכלליות נשמות ישראל, שזו השכינה. הוא מדבר על השכינה בדור הזה, בדור האחרון, שהשכינה תהיה חולה. ומה יהיה חולה? הלב. העיר חולה דיו ליבה.
כדרוך עלה נשיב לגבה, כאשר הרוח לא נושבת עליהם. דעית מרבה ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. היא לא דפיק בעורקים דילה, ואז הדופק לא דופק בעורקים שלו. כן? הלב חולה, והעם ישראל נמצאים במצב של קומה כזה. כן? וכולו חשיבים בגלות הכמתים. וכולם חשובים בגלות כמו מתים. והיא תמרבהו במחשכים השיבני כמתי עולם. זאת אומרת, עם ישראל חיים, מה זה חיים? הוא לומד, הוא מתפלל, הוא עושה הכל, אבל הוא מת, הלב מת. קצו בפנים, הכל רק חיצוני, זה מה שנקרא כאן מוזיאון שעבה. ובגין דעת בגלותה אני ישנה. לכן אמר בגלות על השכינה אני ישנה. והיא חולה בגלותה, והיא חולה בגלות. וכמה עשיין תלמידי חכמים כמשתדלים לגבה, וכמה רופאים תלמידי חכמים משתדלים לרפא אותה, משתדלים לרפא את השכינה, את קדושת נשמות ישראל. וכמה בוסמים וריחים ושושנים, וכמה בשמים וריחות של שושנים, תפוחים ואגוזים ורימונים, שכל זה מסמל את עניין גילויים של פנימיות התורה, מנסים לרפא את השכינה ואת קלויות נשמות ישראל, אם זה בית הלב שלהם. ולה התחזרת רוחה לגבה, אבל הרוח לא שווה אליה. בעון בגלותה, במרעד אלה, לא חוזרת הרוח אליה בגלות, במחלה שלה. מרעד זה מחלה. ולה דפיקו התחזרת לגבה, והדופק גם לא חוזר אליה. עד דיתר ראיה מאמנה רחימו דלה, עד שיבוא הרואה הנאמן אהובה רחימו דלה. דעית מרבה הרואה בשושנים, עד שיבוא הצדיק שהוא בחינת שמת משה, שזה רבנו. והייתי לה תפוח, והוא מביא לה תפוח ושבי לחותמה ונותן, שם את זה ליד האף שלה להריח, וארחה בה והיא מריחה אותו והשתמודעת לגבי, ואז היא מכירה אותו, היא מכירה את הצדיק. הדאו דכתיב מנחם משיב נפשי, לכן הוא נקרא מנחם. הפעולה מנחם, קודם כל כתוב המהר"ל אומר, למה המשיח נקרא מנחם בן חזקיה, כי הוא מנחם ומחזק אותנו. כן, כן, מנחם זה פעולה. אחד שפועל ומנחם כל הזמן, איך נקרא לו? נחמן. אחד שפוחד כל הזמן, איך נקרא לו? פחדן. אחד שמקבל עבודות כל הזמן, איך נקרא לו? קבלן. נכון? נכון? יפה. אז נחמן זה על שם פעולה מתמשכת. ואגב, גם משיח... למה חזקן הוא גם חזק? איך? למה זה לא חזקן? חזקן. נחמן בר שמחה. ונלחמתים ושמחתים מיגונם. לכן נחמן בר שמחה יוצא בדיוק בגימטריה משה משיח. אתה עושה חשבון. וגם כתוב על משיח שאינון שמו. אומר הספר הבאיר, שרבי נחוניה בן הקנה, מה זה אינון שמו? שבשמו יהיה נונים. יהיה נון כפופה ונון סופית. אז זה גם מנחם בן חזקיה, שהוא מנחם ומחזק אותנו, וגם הוא נקרא מנחם משיב נפשי. הוא משיב לנו את הנפש, הוא משיב לנו את האחר. לכן שמו מנחם משיב נפשי. מיד חזרת, ממשיך התיקוני הזוהר ואומר, שומר רחמים, מיד חזרת רוחה ודפיקו לגבה, ואז חוזרת הרוח והדופק אליה. באהו זימנה שבחה לב, ואז היא משבחת אותו, היא משבחת את הצדיק ואומרת, כתפוח בעצי היער, כדודי בין הבנים. לפי התיקוני הזוהר, כל שיר השירים זה בעצם הקשר בינינו ובין הצדיק. לפי המדרש רבה, שיר השירים זה גם כן הקשר בינינו ובין הצדיק. המדרש אומר, על משכבי בלילות ביקשתית שאהבה נפשי. על משכבי בלילות של מצרים ביקשתית שאהבה נפשי זה משה. על משכבי בלילות של בבל ביקשתית שאהבה נפשי זה דניאל.
כלומר הלילות, מה זה? זה הגלות. לכל גלות יש גם את הצדיק שבא לתת פתרון להגלות, כן? בכל אופן, אז היא אומרת, כתפוח בעצי היער, כן, דודי בין הבנים. מי זה הבנים? מי אלו הבנים? אנחנו זה השכינה. מי אלו הבנים? הבנים זה התלמידי חכמים, נקראים בנים. שנקרא, אל תקרא בנייך אלא בנייך. הם נקראים בנים. אבל יש בנים שהם עצי היער, ויש בנים, ויש את הצדיק שהוא כתפוח בעצי היער. כן דודי בין הבנים, יש הבדל בין... כי הם ניסו... יש יותר מקורבים, יש פחות, מה... כן, לא. היית פה, שמעת... קודם כל ניסו לרפא אותה כל מיני רופאים, תלמידי חכמים. הצליחו? לא. נתנו לה פנימיות התורה? כן, אבל מה? זה לא הועיל. זה לא הועיל. אבל הוא, כשהוא מגיע, הוא נותן לה עכשיו להריח בתפוח, אז מה קורה? עכשיו הלב מתעורר. אז היא משבחת אותו ואומרת, כתפוח, והעצי היער, כן דודים בין הבנים. יש הבדל בינו לבין שאר הצדיקים. כי בסך הכל, כמו שאמרנו, הוא היה... כן, הוא הרי ממנה. על זה אומר חזקאל הנביא, והקומות עליהם רואה אחד את דוד עבדי. רואה אחד בגימטריה נחמן בן פייקין. טוב, בכל אופן, אז היא אומרת, כתפוח בעצי היער, כן דודים בין הבנים, ולבטר יעול לגינטה, ואחר כך הוא הולך לגן, שזה... והפיק מתאמן רימונים, ומוציא משם רימונים, ויעיב לה מעסיס רימונים, ונותן לה מהמיץ של הרימונים לשתות. כל זה כמובן, זה בא לסמל, במובן, במפרשים של הזוהר, שהכוונה, הוא מביא לה מהבינה, מביא לה משם את ה... את ה... ולקת אגוז, ותבר קליפין, ולקת אגוז, ושובר את הקליפות, ויעיב לה מוח המלגה, ונותן לה את המוח שמבפנים, והיא אכלה והיא אוכלת ושתית מעסיס רימונים, שותה מעסיס הרימונים והיא ציית, ואז היא מבריאה. ודאו דאמר קרא אל גינת אגוז ירדתי, וזהו שנאמר אל גינת אגוז ירדתי. הדאחה, שם מגיעים לנשר, בין כך, הנשרה קעתיה, ואז הגיע נשר. הנשר הגדול בעל הכנפיים, ויבת קלים, והוא כן, הרים את קולו. בסליקת לטורין, ועלה להרים. אמר רבי שמעון לחברוי, בוודאי רעבה השתקח לאלה. בוודאי עכשיו התעורר רצון למעלה. אם הגיע נשר, סימן שהתעורר רצון. ורחמים השתקחו לגבי שכינתה בישראל בגלותה. הנשר מסמל את הרחמים. ורחמים השתקחו, לכן קראתי, אני קורא לכם את התיקוני הזוהר הזה, כדי להסביר מה זה הנשר. ורחמים השתקחו לגבי שכינתה וישראל בגלותה. ועכשיו התעוררו רחמים על ישראל ועל השכינה בגלות, דוודאי תלת חברה נינון במרכבתה. הרי במרכבה יש ארבעה, יש אדם, שור, נשר ואריה, כן? אז כמה חיות יש במרכבה? שלוש חיות, נכון? וביניהם, אז אומר, דוודאי תלת חברה, ודאי שלוש חיות נינון במרכבתה, יש, כן? אריה, שור, נשר. ובכול הוא לתרחמים כנשרה, ובכולם אין רחמים, אין רחמן כמו הנשר. הנשר הוא באדם אין? בחיות. בחיות, זה בא לסמן. לא, זה לא יכול, במרכבה... הוא חיה. לא, כן, לא, לא. במרכבה יש שלוש חיות. יש דמות אדם, דמות אריה, דמות נשר ודמות שור. במרכבה, כן? אז הרכי רחמן, כל אחד בא לסמן מבחינה מסוימת. אז הנשר בא לסמל רחמים, כן? כידוע הקדוש ברוך הוא נמשל לנשר, כשהנשר ירקנו על גוזל ורחף ישראל או על עברתו, למה הוא נושא אותם על הגב? שהוא מעדיף שיפגעו בי החיצים של הציידים ולא בבנים שלי. ככה הקדוש ברוך הוא מרחם על הבנים שלו. ובגין דה אמר לי ישראל, ואיסה אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נושא אותנו על כנפי נשרים? שהוא נושא אותנו על הרחמים ו... מביא אותנו אליו, מקרב אותנו אליו עם רחמים. הדאחה, הנשר קעתיה לגביו, ובין כך בא הנשר אליהם, זימנה אחר ובא שוב, ובצ'ת בכנפה עליו, ואז הוא עיקה בכנפיים שלו עליהם, ורמת קלים בסליקת נטורה, ואז הוא מרים את קולו ועולה להר. אמר רבי שמעון, בוודאי אי הוא דקבצ'ת בכנפה עלנה וסליק עתם,
המולה נטי הבטרח, סיקו כולו הבטרק, עלו כולם אחריו, לטורה, להר, ויס, לקראת לאלה, עד אלה התחזיית. אז בואו נחזור רק לסיפור שלנו. אז בסיפור שלנו, הנשר הגדול בא והוא דופק על המגדל, נכון? והוא אומר להם, ומה הוא אומר להם? חידלו מלהיות עניים ושובו אל האוצרות שלכם. מה זה המגדל הזה? שערים שנשאר הלילה. מה זה המגדל? מה בא לסמן המגדל? מי שהיה שם מגדל, מי זה? היה שם כל הצדיקים, נכון? כל הצדיקים, והיה להם שם כל המאכלים וכל המשקאות וכל טוב היה להם במגדל, ומה הוא אומר להם? אתם עניים. צאו מהמגדל, יש משהו... זה הגלות אולי. מה? למה גלות? בית המגדל. למה גלות? אז בואו נראה, נאמר בתהילים פרק סמך א', דוד המלך אומר, כי היית, אומר להשם, כי היית מחסה לי מגדל עוז מפני אויב. תכף אנחנו נראה שאחד מהשבעים, שבעים או שבעים ושתיים, שבעים שמות. הקדוש ברוך הוא נקרא בשבעים שמות. אחד מהם זה מגדל, מדרש זוטה שיר השירים. הוא אומר, בשבעים שמות נקרא הקדוש ברוך הוא, עליון, רם, נשגב, נפלא, גדול, גיבור, עזות וכו', נשר, הוא נקרא נשר, והוא נקרא מגדל. זה אחד מהשבעים שמות שלו, כן? אז הקדוש ברוך הוא נמשל למגדל. אז הוא אומר, דוד המלך, כי היית מחסה לי מגדל עוז מפני אויב. הוא אומר מצודו דוד, כי היית מעולם היית מחסה לי כמגדל חזק. כן, כמו שאדם חוסה במגדל ויש לו מה שנקרא על מי להישען, כך למשל. וגם במשלי פרק י"ח כתוב, מגדל עוז זה שם השם, בו ירוץ צדיק ונשגב. יש גם חומה ומגדל. כן. מה זה, זה על איזה תקופה? מה? רגע, המצודות דוד על, על משלי אומר, מגדל עוז שם השם, מגדל נשען שם השם הוא כמגדל חזק. אז בעצם יוצא מפה ש, שהצדיקים האלו, איפה הם היו? בשם השם. הם נשענו על שם השם, על הרחמים של השם. ומה אומר להם הנשר הגדול? אתם עניים. חידלו להיות עניים. שובו על ההוצאות שלכם. מה אמרנו? מה מסמל הנשר? רחמים. ומה זה הנשר הגדול? רחמים גדולים. יפה. אתם נשענים על הרחמים הפשוטים, שזה שם הוויה, זה רחמים פשוטים. רבנו מביא בתורה קופי, הנה העולם צריכים רחמים גדולים, הן ברוחניות, הן בגשמים. וכל אחד מבקש רחמים ואינו יודע היכן הוא. והרחמים הוא לעיני כל. אבל באמת לאמיתה, הרחמים, איפה הם נמצאים? זה זמין. הרחמים הוא לעיני כל, כמו שכתוב, לא רחוקי ולא בשמיים וכולי, כי אם קרוב עליך דבר מאוד. והנה היית בזוהר, אית רחמים ואית רחמים. יש שני סוגי רחמים, אית רחמים פשוטים, דזער אנפין. יש רחמים פשוטים של זער אנפין, ואית רחמים גדולים דעתיקה סתימה, כמו שכתוב, וברחמים גדולים הקבצך. מה זה רחמים פשוטים של זער אנפין? השם יתברך, הרחמים שלו באמת לאמיתה הם בלי סוף, רחמים אין סופים. הרחמים האלו הם בלי גבול, אבל אנחנו לא יכולים לקבל את הרחמים האלו, מה שנקרא בבת אחת, זה גדול עלינו. אז הוא צמצם את עצמו, כן, ומעביר לנו את זה בדרך של מה? בדרך של מידות, צמצום, כן? הוא מתלבש, הבגדים גם נקראים מדים, מידו בד, מכנסי בד ילבש על בשרו, מידו משון כמידתו. אז הוא מתלבש, הוא מתלבש בתוך הרחמים הפשוטים האלו שזה נקרא שם הוויה, בתוך הארבע אותיות. אבל השם יתברך עצמו, זה הוא? מה הוא?
הוא מעל זה. לכן נאמר, אז תתענג על השם. כן? ואחלתיך נחלת יעקב אביך, אומרים חזר נחלה בלי מצרים. מה זה נחלה בלי מצרים? בלי גבולות. מה זה יציאת מצרים? שאנחנו יוצאים ממצרים. מאיפה יוצאים? מהגבולות. כשאתה בתוך המצרים ואתה לא מוכן להכיר משהו גדול יותר, אתה לא מבין שאתה עני, אתה לא מבין שאתה מצומצם. הנשר הגדול בא לגלות להם, רבותיי, עם כל הכבוד לכם, יש פה מגדל, משען, הכל טוב ויפה, אבל יש פה משהו גדול יותר מזה. בואו תכירו אותי. השם יתברך מעוניין שנכיר אותו. גם בחנה, שחנה התפללה, כתוב בתפילת חנה, ותתפלל על השם. לא כתוב ותתפלל אל השם, על השם. מה זאת אומרת? חנה פונה לאיזה חכמים? לרחמים האינסופיים האלו. על השם. כמובן שאנחנו מקבלים את זה, מה שנקרא, בתוך, בדרך של צמצום, אבל הרחמים האלו הם רק בהקטנה. זה בזער אנפין, זה בשביל להגיש לנו את זה לפי שעה, אבל לא זו המטרה. גם התורה שאנחנו לומדים, התורה הזאת, אומר המדרש, תורה שאדם למד בעולם הזה, הבל לי לפני תורתו של משיח. זה לא... עד כדי כך. זה מדרש קהלת, פרשה י' א'. ככה לשון המדרש. למה? כי התורה הזאת, היא נקראת אורייתא דזעיר עד פין. זה התורה בהקטנה. זה התורה, זה מה שנקרא דגם. למשל, למה זה דומה? אם אדם עכשיו הולך לקנות דירה בפרויקט חדש, למשל בחריש, כן? אומר, טוב, אני רוצה לראות על מה אני משלם, אני רוצה לראות הבית. אומרים לו, בוא נראה לך, אתה רואה את הערים האלה, את הגבעות, פה יהיה בית. אבל בית, אני רוצה לראות. מראים לו סרטוטים, אתה רואה? הוא אומר, אני לא מבין בסרטוטים, אני לא... אין בעיה, עשינו עבורך דגם. עושים דגם. מראים לו שכונה עם בתים, מכוניות. מיניאטור, כן. אם זה לחרדים, עושים עם דוסים קטנים כאלו, חמודים. עם עצים מפלסטיק, ופה בית כנסת, ועוד אחד לידו. שואל למה שתיים אחד, אומר אחד שאתה מתפלל בשני של העולם, כף רגלך לא תדרוך בו. צריך שיש שתי בתי כנסת. ופה יהיה לך מקווה, ופה יש מרכז קניות, ופה יהיה לך, אני יודע, מגן שעשועים, ופה יהיה בתי ספר. מראים, הוא מתרשם מזה. יפה, כמה זה עולה, אומרים לו, זה עכשיו במבצע מיליון שקל. עכשיו, אם מדובר באחד ש... לא מבין עניין, אומר לאשתו, חנה, בואי מהר הביתה, אלו שודדים, חבל לך על הזמן. הפירט האדום של הצעצועים, קטן עליהם. אני הולך לשם, אני קונה לך את הבית הזה ב-50 שקל, 100 שקל גג. כל השכונה הזאת אני קונה לך אותה ב-500 שקל. מה זה מיליון שקל? הם השתגעו? אמרו לו, אדוני, תרגע, אתה לא קונה את הבית הזה. לא את זה אתה קונה. אתה קונה בית אמיתי. אבל אנחנו לא יכולים להראות לך את הבית האמיתי, כי זה עדיין לא נבנה. זה בתהליך. אנחנו מראים לך משהו שדומה לבית. עכשיו אתה צריך להסתכל על זה ולהרחיב את זה עם הדמיון שלך ולתאר לעצמך איך ייראה כזה בית באמיתי. מובן? עוד אותו דבר, שאדם לומד תורה, שלא תיתן לחשוב שזהו, זה סוף פסוק. זה לא איזה אתה קונה, זה לא זה הכוונה. הכוונה למשהו הרבה הרבה יותר גדול מזה. אם אתה מכיר את הרחמים של השם, שלא תחתה לחשוב, זה הרחמים וזהו זה. זה רק בהקטנה, זה בזער אנפין. זה כדי שיהיה לך מה שנקרא איזשהו מושג. אבל באמת לאמיתה, הכוונה היא להכיר אותו, התברך בעצם מאחורי הלבושים שלו. מתחת הלבושים שלו. כן? לכן, הגמרא מספרת שם על רבי שמעון הכהן גדול שנכנס לקודש הקודשים, והקדוש ברוך הוא מבקש ממנו שיברך אותו. מה הוא מברך אותו? יהי רצון מלפניך שיכבשו רחמך את כעסך ויגולו רחמך על מידותיך. מה זה מידותיך? זה המידות שלך, הצמצומים שלך. אבל מה המטרה? שיגולו רחמך על מידותיך. עכשיו, אם אתה עכשיו משתמש רק עם זה, זה טוב, אבל זה למצבים מסוימים. יש מצבים שבהם זה לא יעזור. לכן הגלות שלנו כבר לא יעזרו הרחמים הפשוטים האלו.
אנחנו צריכים את הרחמים הגדולים האלו, אנחנו צריכים את הרחמים האינסופיים. ובא רבנו ומלך, הרחמים האלו נמצאים, זה זמין, רק תאמין בזה. פשוט תאמין שקיימים כאלו רחמים אינסופיים. זה העניין, כן? אני בא לגלות לך את זה, אני בא לגלות לך את מה שיותר גדול מזה. בדיוק, זה הגילוי, כן? ועושה חסד למשיכו. שיבוא המשיח, הוא יגלה את הרחמים האינסופיים. התורה שרבנו בא לגלות לנו, שזה נקרא תורתו של משיח, רבנו אומר, הכנתי כלים למשיח. זה הגילוי של הרחמים האינסופיים האלו. אבל מה קורה? למה בידן לא מקבל אותה? למה? כי הוא מצומצם, הוא לא מסכים להאמין שיש משהו מעבר לזה. אז הוא תקוע עכשיו. הוא תקוע עכשיו. עכשיו, למה התורה הזאת נמשלה להבל? הרי מה זה הבל? אומרים המפרשים, זה כמו הבל קדרה. מה התפקיד של ההבל של הקדרה? לגרות לך את התיאבון. עכשיו, אדם עכשיו באמצע תהליך של הבישול, הוא אומר, איזה ריח, כן, זה מזכיר את ה... מה? מזכיר את הפרסי שעבר עם אשתו ליד הזה, ליד השווארמה, עושה לו אברהם מזה ריח, אומר לה, ריח טוב, אתה רוצה נעשה עוד שיבור? הוא רוצה לעבור את הפעם. עכשיו מה? הריח, מהריח תסבע? לא. מצד שני, אם אתה בשביל עוד לא מוכן, אומר לך, תחכה. אז חז"ל אומרים, 6,000 שנה אבי אלמה. העולם הוא 6,000 שנה. 2,000 תור. 2,000 תורה. ו-2,000 יומות המשיח. כלומר, הגילוי של תורתו של משיח התחיל ממתי? מתחילת 1050. אנחנו נמצאים עכשיו הרבה בתוך ה-1060. אנחנו קודש מי פה, לא? אנחנו לא, עדיין לא, עדיין לא. אנחנו באמצע, אנחנו בסוף ה... אנחנו... כן, כן. זה כבר יום שכולו שבת. אנחנו נמצאים עכשיו בערב שבת, ערב שבת, לפני הדלקת נרות. זאת השם. ה-1,000, 774. נו, כמה זה? אנחנו בתוך האלף השישי. כן. 774 שנים בתוך האלף השישי. ודאי. מה זה ה' אלפים? 5,000 ו... פלוס 774 ה' תו שני עין דלת, נכון? זה כמו שעכשיו עשה, אחד עשה כאילו עד 20, אז ביום אחרי זה הוא כבר נהיה בין 21. כן, אבל אנחנו מבחינת שנים אנחנו 774 בתור על עוד... עוד 226 שנים, אנחנו מסיים את הערב השישי. אסור לחשב את הקץ. לא, אנחנו לא יודעים עכשיו, זה לא חישוב הקץ. אנחנו מבחינת מצב, אנחנו מבחינת מצב נמצאים בתוך 2,000 ימות המשיח. על זה כותב הספר בת עין, אויב בדין בצפת. הוא כותב, ואני חושב שקראתי לכם את זה, נוצר חסד לאלפים, שהקדוש ברוך הוא שומר את התורת חסד לאלפים, לאלפיים שנה אלו, לגלות אותה. שזה הגילוי, שמתקופת רשב"י ואילך התחיל לגלות פנימיות התורה, שהתחיל לגלות את העניין של תורתו של משיח. ומה תורתו של משיח? הגילוי של הרחמים האלו. אז מה, אתה עכשיו עסוק לי בתורה הזאת, עם ההבל אתה רוצה לסבוע, אם זה לא תסבע. זה היה הכנה. אז כמו שההבל הוא הכנה לתבשיל, כמו שהדגם של הבית זה הכנה לבית, זה בשביל לגרות אותך שתרצה בכלל לשלם. אם לא נראה לך עכשיו דגם של בית, אתה רוצה לשים מיליון שקל? על מה אני שם מיליון שקל? אני לא יודע איך זה נראה בכלל. פתאום יביא לך איזה קרוון. מה, זה גם בית. לא? יגידו לך. אז עכשיו מראים לך דגם, אתה רואה איזה, אתה רואה את הממדים, מקבל פרופורציות, עושה כן, יש שם גם קנה מידה, כמה זה על כמה. יפה, נראה טוב, נראה באמת זה. אז נותן לך חשק. לשים מקדמה. להשקיע. בדיוק, אתה אחרי שישים מקדמה. אתה עכשיו רוצה את התבשיל, אתה חייב איזשהו משהו שיכין אותנו, זה ההבל, כן? אבל אם אתה מסתכל זה לעומת זה, זה, אז כמו הדגם של הבית לעומת הבית. כמו העדים של הקדרה לעומת התבשיל עצמו, כן? אז, כי זה המכוון באמת למיטה. לכן הנשר הגדול, הוא דופק על המגדל ואומר להם, אתם עד עכשיו חסיתם בשם השם, ברחמים האלו, באמת לאמיתה, להישאר שתקוע שם זה עניות. כן, חידלו להיות עניים, והיו משתמשים עם האוצר. זה שם השם, זה הרחמים של השם. כן, זה מובן במשלי ובתהילים. גם מגדל. בעוד כמה מקומות. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא נקרא מגדל. כן, אבל בכל זאת, כמו שאמרנו, אבל יש את הרחמים האינסופיים. המטרה היא, ורחמים גדולים רק אמצך, שנזכה באמת לגילוי הזה של הרחמים הגדולים האלו,
בעזרת השם כמובן, זה דורש מאיתנו להאמין, כן? כי משה רבנו שהוציא את עם ישראל ממצרים, כמה יצאו בסופו של דבר? קצת מתוך בחמושים. בחמושים. כמה זה חמושים? אחד מחמישה. יש דעה, אחד מחמישים. יש דעה אחד מ-500. מה קרה להם? מה קרה לה? נניח, נלך על הדעה המקלה, 50. מתו במכת חושך. מה זה מכת חושך? זה היה אחרי. לא, מה פתאום? בחמושים עלו בני ישראל ממצרים, כשהם עלו הם היו רק חמושים, אחת וחמישה. נכון, בחמושים, לא, בחמושים עלו בני ישראל ממצרים, עלו אחד מחמישה, ומה קרה עם הארבעה? הם מתו במכת חושך. כן, במכת חושך הייתה בשביל שהמצרים לא יראו את המפלה של ישראל. אבל מה זה מכת חושך? זה מכת חושך ברוחניות, שאדם לא מאמין, האור של הצדיק נחשך אצלו. הצדיק בא ומספר לך, יש רחמים גדולים, מה אומר, עזוב, עובד עליי. לא נראה לי. לא מאמין בצדיק. יפה. אז אלו שלא האמינו בצדיק. שאומר, יש לנו רחמים פשוטים, שהמצב עבור. כן. ובקיצור, והצדיק הזה שבא ומספר לך שיש רחמים אינסופיים, ויש אוצרות, זה עצור, יש אוצר, זה קיים, אוצר, תשתמש בו, רק תשתמש בו. כן? אבל במה הוא משתמש? בוא, בסדר, הוא יודע שזה קיים, אבל הוא לא משתמש בו. אז למה הוריד אותנו כל כך? כדי שנשתמש באוצרות האלו. כי למצב הזה כבר הרחמים הפשוטים לא יועילו לנו. כמו בקריאת ים סוף. מה אומר לקדוש ברוך הוא למשה? מה תצעק אליי? בעתיק אתה לי מילתא, אני לא יכול לעזור לכם. הרחמים שלי לא מספיקים בשביל המצב הקשה הזה. אתה צריך עכשיו בעתיק אתה לי מילתא. אתה צריך את הרחמים הגדולים. את הרחמים האינסופיים, כן? לכן נפלנו בטרת פלאים בשביל מה? בשביל שזה יתגלה, בשביל הגילוי הזה. ורחמים גדולים הקבצך. ברגע קטן הזבטיך, ורחמים גדולים הקבצך. זה הגילוי של הרחמים הגדולים, שזה בעצם הגילוי של הנשר הגדול שמזכה לו, ונזכה באמת לצאת ממצרים גם ברוחניות, לא רק בגשמיות. הרב, אתה אוצרות, אל תעזוב אותנו בלי האוצרות. נדלקת לו. אתם כולה אוצרות, זה אוצרות. אבל מה הכוונה שלו לכו לאוצרות שלכם? לאן הוא שלח? השתמשו בהם, שם יש ברחמים האלו. האוצרות זה הרחמים? הרחמים הגדולים. הרחמים הגדולים. רחמים. רחמים. רחמים גדולים. שנשתמש בהם, שם יזכנו, אמן.